עוד מאזין, אני מעריך. הלו. הלו. כן, בבקשה. שלום, קוראים לי יוחאי, ואני רוצה לדבר על משהו שמאוד מאוד מעצבן אותי. משהו שהפגנתי עליו עם הרבה חברים במשך קרוב לעשור. כן, עכשיו, דבר. כן, אני אגיד. עכשיו שיש את הקורונה, אנשים מדברים על זה שהסינים אוכלים כל מיני חיות טמאות או חיות בר, ומשם יש את כל הצרות, אבל אנשים שוכחים שלמעשה המגפות הגדולות מגיעות משווקי הבשר. אנחנו מדברים על השפעת העופות, אנחנו מדברים על שפעת החזירים, על מחלת הפרה המשוגעת, הסארס, המארס, זה לא משנה איזה בעל חיים אתה מנצל, ואתה מתעלל בו, ואתה הופך אותו לאריזות של בשר, זה מה שקורה לנו. והדברים האלה הם קורים בגלל צרכני הבשר. אבל אתה אני יודע... אני אומר את זה בתור מישהו שאני אכלתי בשר... תשמע, עם כל הכבוד... עד לפני 12 שנה. ידידי, עם כל הכבוד לעובדה שאתה טבעוני, אבל אם תביט במבט כזה, אתה יודע, פעם להיסטוריה הקדומה, מהמזוזויקון הקדום והקלקוליטית, אנשים ניזונו מבשר, גם מצמחים, גם מפרי, גם מירק. בשר כמזון הישרדות. אבל לא רק הישרדות. אנחנו לא טורפים מכיוונו. בוא נלך רגע לתקופת התנך. היו מחויבים לתת מעשר את התלעים הכי טובים, ואת הזה להעלות אותם קורבן לבית המקדש. בבית המקדש. זאת אומרת, זה מסורת, לא רק אצלנו, זה מסורת של אלפי שנים אכילת בשר. קודם כל, יש תקופה במקרא שבה אסור לשחוט מחוץ למחנה. יש תקופה כזאת. חוץ מזה היום, אם אנשים נכנסים קצת ליוטיוב, רושים אסא קיצר, טבעונות ביהדות. אתה כבר עושה לך פרסומת כעת. לא, שנייה, בסדר. אני אומר, זה חשוב, יאללה, אנחנו שכחנו בזה, הלאה. התעשייה היא לא קשרה, היא מלא צער בעלי חיים. אבל אנחנו מדברים עכשיו על הכאן ועכשיו. המגפות האלה מגיעות משווקי הבשר. יש היום מספיק מקבילים מהצומח. יש היום דברים מטריפים, ולא רק בתל אביב. יש היום גם בסופרים, לא רק במסעדות. ומעבר לזה, כבר עכשיו מפתחים בשר במעבדות. למה אנחנו צריכים גם להתעלם מבעלי חיים, גם להרוס את האקולוגיה של העולם? אם אתה יודע, בטח כולם רואים גם סרטונים בפייסבוק, איך מבארים יערות שלמים בשביל לספק שטחים למרעה ולבקר, ובשביל לגדל מלא סויה וכל מיני קטניות בשביל להאכיל אותם. יקירי, אתה לא האמנת שתקבל במה חופשי להטיף, ומבחינתך בצדק. מה זה להטיף? רגע, יש משהו, אני אומר משהו שהוא לא נכון? אל תתפוס אותי במילה, אל תתפוס אותי, קיבלת, אמרת, מאזינים שמעו, וזכותם לשפוט אם זה נוח להם, לא נוח להם, אם מתאים להם, לא מתאים להם. תודה רבה לך. תודה רבה לך. מאזין נוסף. שלום. אהלן. שלום.